היי, קוראים לי אלדד. בואו נדבר על האידיאלים של החיים שלנו. כולנו יודעים שלתת מעצמך לאחרים זה דבר מאוד חשוב, להשקיע, לעשות טוב למישהו אחר. כמו ששואלים, מתי עשית משהו טוב למישהו אחר? לא בשביל האינטרסים האישיים שלך, אלא בגלל שאתה יודע שאתה עושה משהו טוב למישהו אחר ומעלה לו חיוך על הפנים, הרגשת מצוין הרבה יותר ממנו. בבניין שמאחוריי הקים הרב חיים רבי לפני כ-40 שנה את עטרת חכמים, בחולון שבישראל. המקום הזה נותן ייעוץ זוגי לאלפי זוגות שהגיעו לכאן. חינוך ילדים, איך עושים הכל בצורה נכונה, שלום בית, מריבות בין אנשים נפטרו כאן. אנשים משכונת פשע, מאנשי פשע, הפכו לשכונת שלום ושלווה. אנשי מדע ורוח שחושבים נכון, דואגים לכולם. אל תישאר בקובייה שלך, צוות תעזור לאחרים. זה חשוב לאידיאל של כולנו. אבל הרב נכנס למצוקה. הרב לקח לעצמו חובות במהלך השנים כדי שהמקום הזה ימשיך לעבוד ולעזור לעוד אנשים. אבל זה כבר חרג מהגבול האפשרי. הרב נמצא באיזושהי צרה אישית, שהיא הצרה של כולנו. בשביל האידיאל הזה שאתה מאמין בו ואני מאמין בו, שווה להשקיע $1 בלבד. ולמה רק $1? אתה יכול לזרוק את זה לכל אחד ברחוב. בוא תשקיע את זה פה. מקום שאדם אחד נותן למען האחרים, ועכשיו המחויבות שלנו זה להחזיר לו $1 בלבד. $1 קטן שאתה זורק את זה בלי לשים לב בכלל. אתה יכול להפוך עולמות עם זה. אם כל אחד יעביר את הסרטון הזה הלאה, וביחד נצטרך לגייס $1 מכל אדם, $1 מהאישה, $1 מהילדים, $1 מהשכנים ומהשכנות, נצטרך להגיע לסכום גדול. למה? כי האידיאל הזה חשוב לעולם, לא רק לך, אבל ביחד נעשה את זה גם כאן בישראל, וזה ישפיע לכל העולם כולו. כי אדם שעושה מעשה טוב, זה כמו אנרגיה, זה נזרק לעולם. מתישהו אתה תקבל את זה בחזרה. אתה נושם, אתה מוציא אוויר, מתישהו אתה תנשום את זה בחזרה. מעשה טוב שעושים לא מפסידים ממנו, במיוחד במקום כזה. איש אחד למען כולם, עכשיו כולם למען האחד, בשביל כולנו. Together we can do it. Yes we can. $1, just $1. בהצלחה.